גם עולים חדשים באים לבנות בית בישראל בדיזיין סנטר. אני, בואי נעשה צובת כל קירות בית כחול לבן. תפארת מדינת ישראל. טראגה זה קוקו לגמרי, צובעים לבן, and that's it. צבן? אני לא באתי 7,000 מיילס לעשות פה ווייט האוס. קצת רספקט למולדת. זה סלום, זה לא מולדת. פורגט את. חברים, למה לא תכלת? גם כחול, גם לבן. כל הכבוד. ראית איך אסי עזר? מגוון חנויות כל כך מדהים. תמיד תמצאו משהו ששניכם אוהבים. מתחם העיצוב דיזיין סנטר. רחוב לחישתיים, בני ברק. גם זוגות מגניבים כאלה מוצאים השראה בדיזיין סנטר. קולט איזה פיס היסטרי. מהמם, אבל לא קצת ארט דקו מדי. לוש, אמרנו שנלך על קו אקלקטי. יש הבדל בין אקלקטי לקאוטי. אני חשה עוינות? לא מאמין שהתדרדרנו לטונים האלה. לא, אחי עממי. תחתית. רצפה. חברים, מה עם המסך? עם האח? גדול. אהבנו. לקחנו. היינו. עם מגוון חנויות כל כך מדהים, תמיד תמצאו משהו ששניכם אוהבים. מתחם העיצוב דיזיין סנטר. רחוב לחישתיים, בני ברק.